השבוע אנחנו נמצאים בפתיחת חודש האביב, ראש חודש ניסן, ויחד עם האביב מתחדשת כנראה גם הממשלה. יש עדיין את החריקות האחרונות, ואנחנו מקווים שהדברים ישודרו, כבר הדבר יהיה מאחורינו. לצערנו, אנחנו לא מרגישים רגשות רוממות רוח. כל ההקמה של הממשלה הזאת נעשית מתוך סכסוכים עמוקים, קושי גדול. אנחנו לא שומעים לבטים ערכיים, שאלות פילוסופיות שעומדות כאן ביסודה של המדינה. כל הסיפור כאן הוא איך מנהלים את החבורה הזאת שהתכנסה כאן לארץ ישראל, כמה מיליוני אנשים, איך אנחנו מסדרים את הדבר בצורה המיטבית. האביב הוא זמן או איזושהי אילוסטרציה טובה לעסוק בשאלה הזאת של מה זה ממשלה בישראל, מה אנחנו מצפים מעצמנו. חז"ל אומרים, על פי התורה, כתוב שמור את חודש האביב. חג הפסח צריך לצאת תמיד בחודש האביב. יש קשר בין החירות ובין האביב. מה הקשר בין הדברים? האביב זה התחלת היציאה של מה שגנוז באדמה, מה שגנוז בעצים. העצים שהיו מתים כל החורף, שנראו חסרי חיות, פתאום מתחילים ללבלב, פתאום הם מתחילים לאנץ, להוציא פירות. תהליך הצמיחה מתחיל לגלות שמה שהיה נראה לנו לנגד העיניים כדבר מת, הוא מלא בעוצמות של חיים. זוהי גם החירות. החירות היא לא מה שאנחנו חושבים. כשאנחנו מסתכלים על מי שמסביבנו, קשה מאוד למצוא אנשים שבני חורין. גם אנשים שיושבים על מחסנים גדולים של כסף, אנשים שיש להם אפשרויות לכאורה בלתי מוגבלות, גם הם עצמם משועבדים בשאלות של בריאות, בשאלות של כלכלה, בשאלות של חובות. מי הוא באמת בן החורין? איפה אנחנו מוצאים באמת אדם שאפשר לומר עליו שהוא בן חורין? חז"ל אומרים לנו, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. כלומר, חז"ל התבוננו אל עומק המציאות, ובאו ואמרו אמירה שהיא לא אמירה פוליטית, היא לא אמירה שבאה לעודד אנשים, לכו תעזבו את הכל, תלכו ללמוד תורה. אבל אמרו אמירה עמוקה מאוד, אין אפשרות למצוא בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. מדוע? מה הקשר בין לימוד תורה, שהוא כל כך תובעני, שהוא כל כך מחייב, להגדרה הזאת של חירות? כשאנחנו לומדים תורה, אנחנו נחשפים למימד חיים אחר. אנחנו נפגשים עם החוכמה האלוקית. אנחנו נפגשים עם מה שלמעלה מהחיים שלנו. אנחנו מתמלאים ונחדרים בהכרה הזאת שיש מה שממלא את החיים האלו תוכן, שהחיים, כמו שאנחנו פוגשים אותם, הם בעצם ביטוי של משהו הרבה יותר גבוה ונעלה. וכאן אנחנו מגיעים לנקודה הזאת, על מה ממשלת ישראל עומדת או צריכה לעמוד. כתוב במשלי, אומר שלמה המלך, ראש ממשלה הקדום שלנו, באין חזון ייפרע עם, בשון הפרעה, פרעות, ושומר תורה אשריו, מי ששומר תורה אשרה ואשר חלקו. מה הקשר בין שני חלקי הפסוק, ומדוע באין חזון ייפרע עם, למה לא ייפרע אדם? אדם פרטי יכול לחיות את חייו גם בלי חזון גדול. שורדים יום אחרי יום, באים הביתה בסוף יום העבודה, קוראים עיתון, מסתכלים בטלוויזיה, יום רודף יום, רודף יום. לכאורה לא קורה שום דבר. אבל כשאנחנו עוסקים בגורל של עם, עם שלא נושא בתוכו חזון גדול, שהוא נמשך אלינו ממקור החזון, מהמקור של הנבואה, ממה שנעלה מהקיום האנושי הפשוט שלנו, בסופו של דבר הוא מגיע להפרעה גדולה מאוד בקיום הלאומי שלו. והפתרון הוא אותו דבר שכולם היום נהנים לחבוד בו, הפתרון הוא בשומרי התורה, באלו שמימד החיים הקובע אצלם הוא המימד הרביעי, הוא זה שנעלה מעל החיים, אלו שומרי התורה. אנחנו מאוד מקווים שהממשלה הזאת, שקמה בכל כך הרבה סכסוכים ומריבות, שבכל זאת איזשהו לבלוב קטן אנחנו יכולים למצוא בה, איזשהו ניצוץ של חיים. מה שנפתלי בנט ייסד, את הביטוי הזה שמלגלגים עליו, אחי ואחותי, יש לו גם כן משמעות מעבר לבדיחה, כי הוא בעצם אומר, וכך הוא גם הוכיח בהנהגה שלו מול לפיד, שעם כל המחלוקות הגדולות וכל ההבדלים התהומיים לפעמים בתפיסות שבין הציבורים השונים, בסופו של דבר אנחנו אחים. המילה אחים היא לא מילה רומנטית שקלה לעיכול. גם בתוך משפחות, גם בין אחים, ישנם לפעמים סכסוכים מרים מאוד. אבל אחווה היא יוצרת, היא מחייבת את הטיפול המשותף, את ההבנה שאנחנו צריכים ביחד לפתור את השאלות שלנו, שיש משהו שהוא עמוק יותר, יש חזון אחד שהוא עומד ביסוד הקיום המשותף שלנו.
ואם הנקודה הזאת תשמר, ואם נדע מכאן ואילך לגשש את דרכנו בסבך הגדול, מתוך ההכרה שיש כאן אחווה גדולה, אולי זאת תהיה הבשורה הגדולה של המערכת החדשה שבה אנחנו נמצאים. שיהיה בהצלחה.